היה חבר של כולם, לא היה לו את החבר הכי טוב ולא היה לו לא היה מישהו שלא אהב אותו, מבחינה. שהיו לו חברים טובים באור עציון, בישיבה שבה הוא למד. אבל עיקר העיצוב הרוחני שלו היה באמת בשנה האחרונה כשהוא הגיע למכינה. היה חשוב לנו כאילו לדלות משם מישהו שבאמת היה מקושר אליו בתהליך המיוחד הזה שהוא עשה בשנה הזאת. הכרנו במכינה קדם צבאית אלישע, שבצופית, שבנווה צוף. בהתחלה הכרתי בחור שיער ארוך, בחור ככה כריזמטי, אבל עם הזמן פתאום את רואה אותו עם כל הכריזמה שלו, הוא פתאום בן אדם שהוא מאוד מחובר לבית מדרש, פתאום את רואה שהתפילה שלו שונה, הלימוד שלו שונה. בן אדם שהוא לא מנצנץ, הוא בן אדם שיודע מה שהוא רוצה לעשות והוא עושה, מגדיל ראש. אני לצורך העניין הייתי אחרי מטבח במכינה, אז הוא תמיד היה זה שהוא בא ועוזר לי, הוא לא, כאילו בלי לבקש, כאילו, בן אדם שעושה את זה לבד. מה יקר חסדך, אלוהים ובני אדם, בצל כנפיך יחסה. בחרתי באילן מכל החברים, כי הוא בעצם היה חבר נפש שלו ממש. אני יודעת שהם עברו ביחד דברים מאוד מיוחדים בצבא, גם בהתקדמות הרוחנית. המפגש הראשון עם שלמה היה בעצם במלחמת שלום הגליל. הגענו ללבנון, אז שם הייתה הפעם הראשונה שראיתי את שלמה, כי שלמה היה חובש בשלדג. הוא בעצם ביחד עם דוקטור חסין הקימו את מערך הרפואה בשלדג. אלוהים ובני אדם, בצל כנפיך יחסיו. באמת אני חושב החברות הייתה פחות על הבסיס האישי, אלא באמת היינו נפגשים יותר במוקדים, הייתי אומר, צמתים כלל ישראליים, אם זה במילואים, אם זה בנושאים של יישוב הארץ. היה אצלו מאוד חזק. הכל מתחיל באמת מהרוח, מהתורה, מהנשמה. כמה שהוא היה איש מעשי, ונראה כאילו שהוא מין כזה תכלס בשטח, אבל לא היה מתחיל מהתכלס. הוא היה מתחיל מהרוח, מהנשמה, מהחזון. קודם כל להתחבר אל החזון הגדול. ולאור זה לפעול. תשכם, ירוויון מדשן ביתך, ונחל אדניך. אורי חפר, חבר נערות, חבר ילדות הכי טוב של גלעד. והוא באמת, הם עשו ביחד את כל השטויות, כל הדברים שאסור לספר. כל אחד היה בן בית אצל המשפחה של השני. מהיום של הרצח, עד היום, הוא מתקשר כל ערב שבת, מאז ועד היום. לא פספס שבת אחת? לאורך כל השנים בישיבה היינו, צמד חמת, היינו הרבה יחד. גלעד היה לו אופי מאוד מיוחד, כאילו. מצד אחד הוא היה מאוד כזה צוחק על הדברים, ציניות ככה, עוקצנית כזאתי, אבל ללא שום משהו של יהירות או של התנשאות, כאילו, משהו מאוד פשוט. רוב החוויות שלנו זה חוויות ילדות, כאילו, של תקופת התיכון, שהיא תקופה, גם תקופת נעורים כזאת, מלאה פעילות. זה מהחברים הטובים של הילדות, חברים שמלווים אותך לכל החיים, זה חברות ברזל כזאת, שאתה תמיד יכול להיעזר או לעזור כשצריך, עד היום. זאת אומרת, גר מרים מהטלפון ואני מתייצב כשצריך, זאת אומרת, מין חברות כזאת שהיא לא קשורה בכמה אתה פוגש את הבן אדם באמת. נועם היה חבר מאוד טוב של מתן, הם היו בקשר יומיומי. נועם משתתף באירועים המשפחתיים. מתן התארח אצל נועם, ונועם היה תמיד בקשר איתנו, עם המשפחה, גם אחרי האסון.
מכיר את מתן מנוער מולדת. שם פגשתי אותו הרבה שנים, כבר לא זוכר כמה. המפגש הראשון היה, נפגשנו בתחנת רכבת מרכז בתל אביב. מהר מאוד קלטתי את הבחור הכושי הגבוה הזה, שישר התחיל לעשות שם עניינים. גדול. חוסר מנוחה, הוא לא יכל לשבת, כל הזמן זז, נע, דיבר, התעסק, כל הדברים האלה. זהו, נראה לי בחור מלא חיים, אז אחד כזה שחוברים אליו. נודע לי רק כשחזרתי הביתה בצהריים, אולי ב-11. הייתי באמת בשוק. כאילו זה נחת עליי משום מקום, או איפה זה בדיוק הגיע. חפית פנייך אדמתי, האם עטפת את שלל פרחייך בצבעם. נסענו לכיוון הגולן, הגענו לצומת יהודיה, כולם שואלים איפה אליהו. כאילו משהו היה מוזר, איפה אליהו נמצא. ופתאום יתרו מתקשר לרב ניסים, אני מרגיש שמשהו קרה לאליהו. איך אספת שוב אל רחמך מולדתי. זה היה באמת בין ייאוש לתקווה, כמו זה היה כמו נצח הימים האלה. אני אישית הלכתי ליום מנוחה בבית, היה לי מאוד קשה. הלכתי הביתה, באמצע הלילה התקשרו אליי, אמרו לי שמצאו אותו. על הבוקר נסעתי לאיתמר, היו שם להלוויה. אליהו אשרי, השם ייקום דמו, אלה מהחמודות מאיתמר שנרצח בתחילת השבוע, לא דמיין מן הסתם עד כמה אהבו אותו. אלפים השתתפו במסע הלוויה שהיה עצוב מאוד וקשה, ומלווה בדמעות קורעות לב. בחוץ עמדו אלפים והקשיבו לתיאורים המפורטים של טוב הלב, הצניעות ומאור הפנים, ההקפדה בכבוד האדם והתפילות. לא סתם תפילות. בתחילה התלבטתי אם לקבל אותו למכינה, כי הוא צעיר, ובדרך כלל הצעירים לא מספיק בוגרים בשביל לעשות את המהלך. אחרי כמה חודשים התקשרתי למורים ולרב ולרבנית, אמרתי להם, לרב, זה משהו אחר, עוד לא ראיתי כזה דבר. אין תפילה כמו התפילה שלו. רחמך מולדתי, עוללותייך עוללייך ושירם, אני הזרע. היה מוסר את הנפש להגיע לשיעורים של הרב טאו. שיעורים בעין היה, בימי שישי, במוצאי שבתות. זאבי סיפר לי שהם היו נוסעים מאיתמר במוצאי שבת בטרמפים לשמוע את השיעור של הרב טאו בפרשת שבוע. היו נוסעים בחורף, בגשמים, עומדים בטרמפיאדות, מגיעים רטובים. שום דבר לא עצר בעדו. מהשיעור הזה, מהשיעורים האלה, שהוא היה תופס שם את המבט הזה העמוק, הגדול, על הגאולה, משם הוא היה יוצא למעשיות שלו. אני הזרע שנבט בך קם וחיים, אלה הדקל התמיד נשא עיניי, חיילים? ואת בני
למה הם באים ברגל? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, זה בערך 20. נכון נצנת יופיו, ליווה הים כל שירתו ברוך גלה. תמיד להסתכל בקטע חיובי, זה העצה הכי טובה שלו, להסתכל הכל בחיוב ובאהבה. המסר האישי של אליהו היה תמיד תדעו לדרוש את מה שאתם רוצים באמת ובחיים. את רצונותיכם הפנימיים, כי רק ככה תגיעו ותשיגו אותם. כי אם לא, מה שאתם לא רוצים ישיג אתכם. ועבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. שנוצקה בין קירותיו, ובחלקה נותרה לך צורת ביתי. מן השכינה באמת, בכל מיני פינות כאלה, כמו מבוי סתום כזה, שאתה נתקע, חסר באמת המבט השלם, המבט הבהיר. הייתי בעבודה, ואחי התקשר אליי להגיד לי, הוא שמע את זה לפניי, וזה היה טלטלה מאוד גדולה, כי זה גם היה בסך הכל תקופה קצרה אחרי שהוא נפצע. כאן בארץ נתנו לך הזדמנות לפני 70 יום, כשנפצעת קשה, לקבל אחוזי נכות גבוהים ולפרוש באלגנטיות מתפקיד הקב"ט. או לפחות לנוח קצת עד שתחלים, עד שהבטן תיסגר. אבל אתה לא הסכמת לנוח על זרי הדפנה. אז גלעד, גם עכשיו תסרב לנוח. אנחנו מתחננים אליך. אל תסכים עכשיו לשבת ליד כיסא הכבוד עם כל הרוגי המלכות של עם ישראל. תסרב לשבת. תסרב להיכנס לגן עדן עד שהשם יביא לנו כבר את הגאולה. על הנגב יורד ליל הסתיו. זה צער עמוק, אתה יודע שמשהו משתנה והוא לא יחזור. זאת אומרת, זה לא... ואין לך למי להרים טלפון, אין לך למי לשאול, אין לך למי להתייעץ בכל מיני דברים טכניים, דברים של עבודה, בדברים של חברות. עננים מהלכים על הדרך. אז אני הייתי בדיוק בקורס מסוים בדרום, ואז עברתי דרך החדר, הדלקתי את הטלפון, ראיתי בטלפון שאני מלא שיחות שלא נהנו, קוראים לי גם מאמא שלי, וזהו, התקשרתי לאמא שלי והיא מסרה לי את הבשורה בעצם. שנעמוד בינינו, אך נזכור את כולם, את יפי הבלורית והתואר. זהו, כשיצאתי מהבסיס, המתנתי שם לאוטובוס, אז התחלתי לעבור על הטלפון. זה היה בדיוק היום הולדת שלי באותו יום. ואז היה שיחת, היה כאילו הודעה קולית ממתן, בעצם שהוא החל לי הולדת שמח, ושתמיד אני אחזור הביתה בשלום. זה כאילו שמעתי כבר אחרי שקיבלתי את הבשורה לגבי הנפילה שלו. התקבלה ל-27 באוקטובר בשעה 9:24. לא מכירים מה המצב, אותם בגרון, כשאתה תצליח לך המון מזל טוב עד מעריכים, אבל המון שאני יש לך המון הצלחה בתורתם. תשמור על עצמך תמיד תבוא הביתה בשבוע. אחי, נתראות ומזל טוב, ביי. אני בהחלט חושב שמי שלא הכיר את גלעד הפסיד מאדם שהוא מאוד מאמין במה שהוא עושה, שהוא שלם ממה שהוא עושה את זה באהבה ועם הרבה מסירות, והוא באמת דמות. ונסגור את כולם
לפגוש אותו וסתם לשבת, סתם להיות יחד. זה נורא חסר. שכזאת לעולם לא תיתן את ליבנו לשכוח. כשהיישוב חשב שהוא עוד יקים, הרעיון היה באמת שהוא יהיה כאילו בנוי כמו קיבוץ. זאת אומרת, עם שבילים באמצע וכבישים מסביב. אני לא טועה, היה לו איזה רעיון שזה יהיה בצורה של מגן דוד. קצת לא כל כך פרקטי. מבחינתו, שהוא חשב על יישוב, נראה לי של שכנות וכאלה, הוא חשב על זה כמו איזה מחנה בתנועת נוער. זאת אומרת, יענו, צ'יזבטי מדורות כל לילה עד אור ראשון. זה מה שעבר לו בראש. כזה הוא היה. מקודשת בדם, את תשובי בינינו לפרוח. אני חושב עוד פעם, מה שחסר לי, מתן היה עוד פעם התשוקה שלו לחיים. זה תמיד דבר הכי... רצה לבלוע הכל, רצה מבחינתו, לא לישון, כל הזמן להיות בתנועה, בעשייה, בזה, בלהרגיש, בלראות, בלדבר, בלצחוק.